החלטתי להכניס יותר מהאופי שלי, להזריק את האופי האמיתי שלי לתוך מה שאני עושה, בין אם זה בשמות, בעטיפות, בגישה, במוזיקה, ממש להכניס הומור במוזיקה. כן. ויש את זה ממש באלבום השלישי, יש שם כאילו הקלטות וואטסאפ, ויש שם מלא שטויות כאילו שקורות, וב-9 to 5, אני ואסף כבר אמרנו, בגלל שאנחנו שנינו מרגישים כמעט את אותו דבר על הסצנה של הטרנס, שהיא מדהימה ככל שתהיה מוזיקלית, אנחנו לא מופרים יותר מדי ממה שקורה שם, אז כאילו אמרנו בוא כבר נכניס את כל הצחוקים, ואת כל הציניות, וכל הסרקסטיות שיש לנו לבפנים. עכשיו האלבום, בגלל שלאסף יש ילדה, אז היינו יכולים לעבוד רק מ9 עד 5, כי הוא היה צריך לחזור הביתה לקלח את הילדה שלו, זה היה ממש בשנה הראשונה שהיא נולדה, אז קראנו לאלבום 925 כאילו, ו9 to 5, אז זה חלק מהדרך שלי להכניס הומור, סרקסטיות וציניות לתוך האומנות, כי זה חלק בלתי נפרד ממי שאני, ככה אני מתמודד עם החיים, זה הדרך שלי, לחיות, אז אני בן אדם שנורא מונע מהומור. ומציניות, זה עוזר לי, אז אני גם מזריק את זה לתוך האומנות, כי כבר הבנתי שאני לא הולך לעבוד בבנק,